הספר שציפיתי. אני לא ידעתי לאן באתי, זה היה מטורף, כמה ידעו עליי, כמה מצחיק. סיפורים שאני סיפרתי 1000 פעם היו מצחיקים יותר, כאילו לא ידעתי שזה היה כזה מצחיק. לבנת, אני חייבת להגיד לך שהיה אירוע מהמם, תודה רבה לך על הכל. בנות פה שמחו, צחקו, רקדו, היה מדהים, באמת תודה רבה לך. היה לכולם, לבנת מדהימה, היא אלופה, היא מצחיקה, כולם קומקות עליה, פשוט בחורה מטורפת, אין דברים כאלה, היה מדהים, היה מצחיקה, כיף ברמות, היא מרימה, היה פשוט כיף. היה כל כך מושלם שגם שנה שעברה אחותי התאומה התחתנה ועשתה הפרשת חלה ואני החלטתי השנה גם לעשות אותו דבר. החלטה מצוינת. תודה רבה. אני מהממת ברמות, היה מושלם, היה מצחיק, היה כיף. ממש מצחיק, ממש קליל, אפילו את המשפחה האשכנזית שלי צריכה להרים, אין על לבנת. מושלם, איזה מושלמת היא ואיזה כיף היה ומצחיק והיא קלה בול על הסיפור. עשתה מזה סטנדאפ של החיים, ממש נהנינו ומכל האווירה היה